שלום לכם. אנחנו הערב במשדר מיוחד מפריז, עיר שחובה עדיין את ההדים של אחד ממעשי ההונאה המתוחכמים בהיסטוריה. 3 חברים, צרפתים, יהודים, מתאחדים בעשור הקודם ומצליחים לחלץ במרמה מאות מיליוני אירו מהאיחוד האירופי. הם הופכים לדמויות מפתח בפרשה שתכונה לימים העוקץ של המאה. העוקץ הזה אומנם יצליח, אבל 2 מהם יישלחו לכלא, והשלישי רצח ביריות אקדח ממש לא רחוק מכאן. 3 גם שרבבו לעניין את שמו של ראש ממשלת ישראל, שהיה מעורב בקשרים חברתיים עם הנאשם מספר 1 בתיק ההונאה, ארנו מימרן. הערב אנחנו מביאים לראשונה ראיון בלעדי עם דמות המפתח בפרשה, איש הצללים, האיש שניהל בעצמו את העוקץ הגדול ממשרדים ומבתי מלון בתל אביב. כל יום נשאר רווח בין 5 ל-6, לפעמים 7 מיליון ביום. זה הרגשה של וואו, זה לא סתם. הפרשה הזאת היא ישראלית לחלוטין. כל התכנון הראשוני הוא בתל אביב ובהרצליה ובישראל. Elle a duré quelques mois en Israël pour prendre des centaines de millions d'euros. C'est pour ça qu'ils appellent ça le casse du siècle. ארנו מימרן הוא פלייבוי, עשיר, בן של עשירים. בשלב כלשהו הוא גם אמר להם, אני מכיר את נתניהו. אני מכיר את ראש ממשלת ישראל באופן אישי, הוא היה אצלי בבית. Comme ça, qu'en 8 mois à peine, eux 3 se font 285 millions d'euros. העוקץ של המאה, כך זה עבד מבפנים, התחקיר של עמנואל אלבז פלפס, בימאי, ארי פינס. Je revois la ville en fête et en délire, suffocant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras. Et le flot sans effort nous pousse enchaîner l'un et l'autre, et nous laisse tous deux épanouis, enivrés et heureux, entraînés par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole. Nos 2 mains restent soudées, et parfois soulevés, nos 2 corps enlacés s'envolent, et retombent tous deux épanouis, enivrés et heureux. Le signal, il était clair. C'était la bague. Assassinat ce soir en plein cœur de Paris. Sami Souyed, surnommé le caïd des hippodromes, a été tué par balle porte-maillot. Selon la police, il pourrait s'agir d'un règlement de compte. Le meurtrier a réussi à prendre la fuite. אף פעם, אף בן אדם בדבר הזה לא חשב שזה יהיה ככה. אף אחד לא חשב שיהיה העוקץ של המאה, כמו שהם אומרים. אף אחד לא חשב שאנחנו נדבר במאות מיליונים. סמי, מכל האנשים שעבדו בזה, הוא אחד האנשים היחידים שלא עשה רק בשביל כסף. הוא רצה לנצח. הייתי אומר לו, זה יש רק 2 יציאות מחיים ככה. זה או 20 שנה בצוהר, או בחור באדמה.
De l'âge de 2 ans, mes parents ont été repatriés en France. Je suis le 4e d'une famille de 6 frères et 2 sœurs. Mon père et ma mère, ça fait 11. On habitait à Paris, à Ménilmontant. C'est proche de Belleville. On n'était que quelques familles juives, mais on ne savait pas ce que c'était que l'identité juive. Mais mon père, c'était malheureusement un flambeur. Pour moi, c'était la destruction de notre famille. Il jouait tout ce qu'il gagnait dans la bijouterie et autres, il le perdait au jeu, quoi. Dans notre vie, il y a eu des succès, mais il y a eu beaucoup de catastrophes. Mes frères étaient drogués, ça alimentait à Belleville. Mon frère Sylvain et mon frère Claude sont décédés dans la même année, en 1993. Mon frère Patrick est mort en 2001. Il prenait des drogues à haut niveau. Et ils sont morts avec, on peut dire, avec souffrance. Voilà. C'était le début du sida. Samy, le pauvre, il habitait chez ma mère, où il voyait des overdoses, où il voyait des comas. Voir mes frères malades, être diminués de jour en jour, je pense qu'il a eu un choc. La première fois que Samy a eu des soucis avec la justice, c'était en 1991. Une escroquerie, pour nous, c'était le premier tremblement de terre, parce que Samy n'avait pas fait 1 heure de prison, il avait 16 ans. Samy, il a toujours cherché sa place. Et à la fin de sa vie, Samy, ce que j'ai compris, ce que je ressens, ce que je dors avec, c'est que Samy criait au secours, laissez-moi ma place, je suis un mensch, je suis un boss. L'affaire du Seau-2, elle se passe, c'est une vraie victoire. Moi, je le prends comme une fierté. Je peux pas dire le mot héros pour mon frère qui s'est fait tuer en pleine rue et par traîtrise, mais c'est comme ça que je le ressens, c'est que pour lui, il est parti au top. אני באתי מבית בלי כסף. בגיל צעיר אני החלטתי שאני צריך ללכת לעבוד. אז הלכתי לעבוד בפרסום, ואחרי שנה וחצי, חבר אמר לי, אתה לא מרוויח מספיק, אתה יכול לעשות הרבה יותר, לך תבקש, אני אכיר לך, תעבוד אצל סמי, שמה זה הכי הרבה כסף. הדברים הכי טובים של סמי זה היה האישיות שלו. זה היה איך הוא מוביל אנשים. איך הוא מוציא הכי טוב מאנשים. סמי היה ממש לא עבריין, אבל בדיבור, אתה חושב, הוא בוס של מאפיה או משהו כזה. Samy, c'était un meneur d'hommes et un chef d'entreprise. Il monte une affaire de pub. C'était en 97, mais moi j'étais en freelance avec lui. C'est-à-dire c'est mon petit frère, mais il avait tellement la meilleure équipe de France. Il sortait des brochures sur la police. Et en fin de ses revues, il collectait des pubs, des chefs d'entreprise importants en France. אנחנו היינו עושים יומן, שנה יפה, מפואר, מאור, בשביל העמותות האלה. למשל, עמותות של גמלאים של משטרה, ואנחנו הולכים ומוכרים במקומות פרסום בתוך הספר הזה, וככה אנחנו נותנים לכם הספר הזה בחינם. En France, ils ont la peur du policier. Chaque chef d'entreprise, il veut être bien avec la police. Il suffisait de dire simplement, on prépare une revue qui va être faite au profit des orphelins de la police. Ils sont sensibilisés, mais eux, qu'est-ce qu'ils voyaient? Pas que les orphelins. Ils voyaient qu'ils aidaient la police. אז הלקוחות, כשאנחנו מדברים איתם, אנחנו לא אומרים שאנחנו שוטרים. אנחנו לא מתלבשים כמו שוטרים. אבל ההרגשה שלו זה שזה קשור במשטרה. שזה המשטרה אולי מפרסמת יומן או מפרסמת מגזין. תמיד אנחנו אומרים, תיקח מספר טלפון אם יום אחד אתה צריך משהו, לא משהו לא חוקי, חס ושלום. אבל אם אתה צריך, אנחנו פה... זה תמיד ככה, זה תמיד לא בדיוק ברור. On sortait les revues et tout, la seule chose qui n'était pas légale, et c'est ce qui nous a pas dérangé, qui a dérangé un peu la justice, c'est que maintenant ils appellent ça blanchiment d'argent parce qu'on ne savait pas payer les impôts, on ne savait pas payer la TVA, on n'a jamais appris. Et ça nous intéressait pas d'apprendre. Voilà. On était hors la loi, entre guillemets, puisque on pensait pas du tout aux impôts, on pensait qu'à le lendemain jouer, et puis... Comme mon père, un peu l'image de mon père, vous flambez, avoir une belle voiture, sans faire de calcul, sans penser qu'il y avait les impôts, sans penser que... Samy a été surnommé le caïd des hippodromes, c'est par les écrits des journalistes. Vous savez, ils sortent des phrases et après, ça colle à la peau. Son meilleur commercial, c'est un garçon qui s'appelle Sébastien Schwartz. Il l'a plus qu'apprécié, puisque c'était son joker.
Ils ont fait un petit consortium, une petite équipe. Ils ont acheté 2-3 chevaux. הדבר הזה של הימורים של סוסים בצרפת, זה דבר לא רק שהוא מאוד גדול, זה כמו לוטו בצרפת. ויש הרבה מאוד מרוצים כל יום. אז לאט לאט זה היה כמו ילד שאוהב כדורגל, ופתאום יש לו קבוצה קטנה של כדורגל, והוא לא חולם שיום אחד יהיה לו לאו מסי בתוך הקבוצה של ליגה ג'. פתאום הם קיבלו סוס מדהים. קראו לו קזה קופדו. הוא ניצח הרבה מאוד מרוצים חשובים בהתחלה, והם היו שמחים, צועקים כשהם מנצחים. Et ils ont acheté un cheval, et il s'est avéré que ce cheval, il a gagné des courses, et c'est devenu un phénomène. Et quand ils ont acheté un cheval 200 000 euros, ils l'ont vendu 2 millions. Et donc ça fait tout de suite des petits jeunes. אז כן, אז היה הרבה כסף שעבר בתוך הדברים האלה, שאחר כך אמרו זה הלבנת הון, כי זה החוק אומר. אבל זה לא היה, עשו זה בשביל הלבנת הון, עשו זה בשביל הכיף. אז פתאום הוא נהיה המאפיה של המרוצי סוסים. אבל כל זה סיפורים של כתבים. אנחנו לא יודעים שבזמן הזה המשטרה כבר עוקבת אחרינו ומצלמים טלפון, וידאו, יודעים כמה אתה משלם בשביל בשר, למה אתה רב עם אשתך, יודעים הכל. En 2002-2003, il est inquiété et sa boîte était mise sous écoute. La police descend dans les bureaux et ils arrêtent les commerciaux et mon frère. Et direction, encore une fois, prison. אני חושב שאיפשהו בראש שלו הוא ידע שיבואו לקחת אותו. אני חושב שזה כמו מוות. אתה יודע שזה יקרה, אבל זה תמיד הפתעה. אז בסוף מה שהיה, זה היה מחירה של פרסום ברמאות והלבנת הון במאורגן. הוא נכנס והוא נשאר בבית סוהר יותר משנה. בתוך בית סוהר בצרפת יש הרבה מאוד ערבים, אבל מעט מאוד יהודים. אני יודע שהיה לו 2 פעמים שהיה לו בעיות קשות שמה, עם ערבים בתוך בית סוהר שבאו ותקפו אותו. אז יום אחד סמי רואה בן אדם שמגיע, מדליק ג'וינט גדול מול כולם, והוא מדבר בן זונה, טה. והבן אדם הזה קוראים לו מנואל דאון. וזה בן אדם שהיה הרבה שנים בבית סוהר, כי הוא שודד בנקים, הוא בורח מבית סוהר, כשהוא בורח הוא יורה במשטרה, בלגניסט גדול. והבן אדם הזה שומע על הסיפורים שהיה עם סמי, והוא הולך והוא מרביץ באנשים האלה לבד. ואז יש חברות לכל החיים שנעשה ביום הזה. הוא חושב שהבן אדם הזה יכול למות בשביל. סמי, לפני שהוא מכיר את מנו, אף פעם לא היה לו צבא, אף פעם לא היה לו חיילים. אז זה משנה הכל פתאום. Samy, si tu savais tout le bien que tu me fais. Oh, Samy, si je pouvais dans tes bras me reposer. סמי, כשהוא יצא מבית סוהר, באמת היה לנו היחסים הכי קרובים. בגלל שאני כל כך הרבה שנים איתו, ויש לי יחסים איתו, לא של חבר. זה יותר כמו דוד קרוב, זה כמו מנטור. זה היה בן אדם שלא אוהב בגידות בכלל. הוא ראה שכשהיה משטרה וכל הדברים האלה, שכל הקבוצה שלו, אין בן אדם אחד שאמר משהו עליו. זה דבר שאתה לא יכול ללמד, זה דבר שאתה לא יכול לקנות. זה דבר זה כמו אהבה. או שאנשים מרגישים ככה בשבילך או שלא. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ומיד אחריה... Cette opération, elle n'a pas duré des années. Elle a duré quelques mois en Israël pour prendre des centaines de millions d'euros. C'est pour ça qu'ils appellent ça le casse du siècle. ארנו מימרן היה ממש אידיאלי מבחינתם. בשלב כלשהו הוא גם אמר להם, אני מכיר את נתניהו. תראו פה, בסלולר שלי יש את המספרים של האנשים שלו. אני מכיר את ראש ממשלת ישראל באופן אישי, הוא היה אצלי בבית. אדם כזה עם הקשרים האלה, כדאי מאוד שהוא יהיה השותף שלהם.
כל יום נשאר רווח בין 5 ל-6, לפעמים 7 מיליון ביום. התוכנית משודרת בחסות מזגן אקסטרה פאוור עם וי-פיי של הייר. דירה לדוגמה בפלס דיור מוגן מודיעין. פלס מודיעין, מקבוצת עזריאלי. קוראים לזה ביו, וזה הולך לשנות את... מה זאת אומרת? זה הדור החדש. זה שידור מטורף לעומת מה שיש. יש כאן טכנולוגיות חכמות מאוד. יש לו מארז קשיח שמגן עליו. חיכיתי לזה המון זמן. הגיע הזמן להשתדרג. מ-1 ביוני 2017 מונפקים רק תעודות זהות ודרכונים ביומטריים חכמים המגינים על זהותנו. אחד מכל 3 הרוגים בכביש הוא הולך רגל. אילו היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. ב-13 ביוני 2017, י"ט בסיוון, כולנו משתתפים בתרגיל רעידת אדמה. בשעה 10:05 בבוקר נתרגל התנהגות נכונה בעת רעידת אדמה, ונוודא שאנחנו מוכנים. אחד מכל 3 הרוגים בכביש הוא הולך רגל. אילו היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. הלילה במועדון תרבות, 3 הגברים ההורסים האלה, אורי גבריאל, אנריקו מסיאס והנכד סיימון. נהיה גם בפסטיבל קולנוע דרום ועוד מלא תרבות הלילה ב-11. שלכם היא לא איתי, לחצי מיליון איש, שיראו אתכם בבית, יראו כמה כולנו טמבלים. אוהב את המשפט הזה, אני ארשום אותו. חמישי במרדף, זה רק ספורט. כל חולון, כמו שזהר, גוף, דום. נכון. האם העיתונאי רון קופמן יצליח להיכנס לנעליים הגדולות של הצ'ייסר? עצרו את השעון. המרדף, ספיישל ספורט, חמישי אחרי 1:00 הערב. כאן בהרצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. המנטור שהכי הייתם רוצים שיסתובב אליכם, שלומי שבת. שלומי, מה קורה? הכיסא לא מסתובב? לא, זה לא הפורמט פה. שלומי שבת. קרבול קריוקי, שישי אחרי הדינוזאורים. À l'époque, c'était l'époque de l'aviation, c'est l'époque du poker. Sébastien Schwartz, il avait arrêté la pub et il s'était mis un peu, il s'est accoquiné avec des voyous en France et il a monté une partie de poker. Il a invité mon frère pour être associé avec lui dans la partie de poker. On parle dans la soirée 40 000 ou 50 000 euros de bénéfices. מה שקורה זה שבאים אנשים במשחק פוקר אצל הקורסיקאים ואומרים שהשותף של סמי חייב להם כסף, אולי 800,000, אולי 600,000, אבל משהו גדול ככה. והבן אדם הזה שבא ומתחיל לדבר ככה, קוראים לו אמר. אמר עיניים כחולות. Amar Azouk, c'est à l'époque, c'est une pointure, ça veut dire que c'est un voyou reconnu. Plus le temps passait, plus la dette montait, mais Samy ne devait rien. Samy s'est protégé en prenant des gardes du corps. Il savait qu'il y avait quand même des gens qui étaient sur sa tête. אני יודע שהיה הרבה מחשבה בסמי. מה הוא עושה עם הבן אדם הזה? כי הוא מבין שעכשיו יש לו אויב חזק בצרפת. וכשמנואל דהן יוצא מבית סוהר, אני יודע שהיה רגעים שניסו לתפוס את האמר הזה עם מנואל דהן, שעלה עם האוטו בשאנזליזה בשביל לסגור אותו והוא ברח. היה סיפור כזה. יום אחד מתקשרים אליי, מישהו הרג את אמר ליד פריז,
בוונסן. ממש ניתקתי שיחה והתקשרתי לסמי. אמרתי לו, שמעת? הוא אומר לי, לא, מה? אני שמעתי שהוא הפתעה, שהוא לא יודע. סמי לא אמר, זה לא אני עשיתי, או זה לא מנו עשה, כי הוא תמיד היה לו את הדיבור של כל הגנגסטרים. אז גנגסטרים בחיים לא יגידו, עשיתי או לא עשיתי. לא מדברים. Le déclenchement de ma peur pour Samy, pour sa sécurité, c'est le jour où Amar Azoug s'est fait tuer. Je ne pensais pas une seconde que mon frère aurait pu faire tuer, ou je ne le pense pas aujourd'hui, vous comprenez, même si il avait des capacités financières et puis il avait les gens. La mer. סמי עלה לארץ עם המשפחה שלו, מאשתו ועם 4 ילדים, יש לו 4 ילדים. בין 2007 ל-2008, הוא כבר הרבה זמן מדבר שהוא רוצה לבוא לישראל. יהודי עם ישראל זה דבר מאוד חשוב בשביל. לקראת הקיץ של 2008, סמי אומר לי יום אחד, תשמע, אני שמעתי שיש בורסה, שאתה מוכר טונות של פחמן דו-חמצני. עכשיו, מה זה הדבר הזה? זה שיטה שהם המציאו הרבה באירופה, שאומר ככה. כל מקום שהוא כמו מפעל או דבר שמייצר אנרגיה, הוא מוציא באוויר כל יום ככה וככה פחמן דו-חמצני. אנחנו לא רוצים שזה ימשיך להיות יותר ויותר. מה אני עושה? אני המדינה. אני נותן למפעל הזה קרדיט, שאומר, אתה השנה מותר לך להוציא 1,000 טון פחמן דו-חמצני. אני גם עושה בורסה, שקונה ומוכרת את הקרדיט הזה של פחמן דו-חמצני. עכשיו, אם אתה במפעל שלך רואה שאתה מגיע בסוף שנה, אתה לא הולך לעשות 1,000 טון, אתה הולך לעשות 1,100 טון. עכשיו, אם הוא לא עושה שום דבר והוא נשאר ככה, הוא מקבל קנס. יותר שווה לו ללכת בבורסה, למצוא מישהו שיש לו קרדיט 100 טון, הוא קונה ממנו, וככה הכמות של פחמן לא עולה. זה הבורסה, זה הדבר. העונה היא פשוטה בסך הכל. כאשר מדינות העולם החליטו בפסגת קיוטו שיש לאפשר מחירה של מכסות דו-תחמוצת הפחמן בין מדינות, אז כולם היו ברור שהמחיר צריך להיות אותו מחיר בעולם כולו. כאשר משרד האוצר הצרפתי בא ואמר, לא, אנחנו רוצים להטיל מע"מ על המכסות האלה, על האופציות למכסות, אז פתאום הבינו שיש פה קומבינה לא תאמן. הם היו קונים אשראי או אופציות של מכסות דו-תחמוצת הפחמן במדינות שבהן אין מע"מ, למשל הולנד או גרמניה, ואז הם היו מוכרים את זה לצרפת, והם היו מוכרים את זה עם המע"מ, והמע"מ הם אמורים לשלם בתום 90 יום למשרד האוצר הצרפתי. הם הקימו מאות חברות שמכרו אחת לשנייה בשרשרת שהולכת מאיי הבתולה, דרך קפריסין, עד ישראל, ולכן משרד האוצר הצרפתי אף פעם לא קיבל את המע"מ הזה. Ce qui était très habile dans l'escroquerie au CO2, c'est que les affairistes ont réussi à appliquer une très vieille escroquerie qu'on connaît bien en France depuis des décennies, qu'on appelle l'escroquerie du carrousel de TVA. Alors, ça s'est appliqué sur les jeans, on l'a vu sur la téléphonie mobile, ça a rapporté de l'argent, mais jamais l'immense magot en milliards d'euros du CO2. C'est pour ça qu'on est devenu face à une sorte de nouveau monstre criminel français que la police n'a pas vu venir. Les escrocs ont réussi à faire tourner le même quota de CO2 entre plusieurs sociétés dont ils étaient en réalité derrière, de telle sorte que, d'une main, ils ne payaient pas la TVA qu'ils devaient, et quand le CO2 revenait en étant passé en dehors de l'Union européenne en France, ils arrivaient à se faire rembourser de la TVA par l'État français. C'est-à-dire que le contribuable français perdait 2 fois. Comme me l'a raconté un jour l'un des acteurs de l'escroquerie du CO2,
C'est un peu comme si on avait laissé des braqueurs entrer dans une banque et qu'un commissaire de police leur avait dit écoutez, le coffre où il y a le plus d'argent, il est là, voici les clés. Pour sortir, ne prenez pas cette porte parce que nous sommes avec les voitures de police derrière. Prenez plutôt celle-là. Il y a 2 voitures qui vous attendent derrière. Je vous en prie, allez-y, monsieur. Voilà. Donc, quelqu'un qui m'a dit moi, j'ai toujours travaillé très dur pour mes escroqueries, sauf pour celle-là. Voilà. Celle-là, on a levé au moins 1,7 milliard d'euros. C'était du beurre. très facile. אם היו מבקשים ממישהו שהוא טוב בקרוזל של מע"מ, והיו אומרים לו, תשמע, אני רוצה עכשיו לעשות סיסטם בשביל לקחת מע"מ מהמדינה, שהוא הכי מהר שאפשר, הכי הרבה כסף שאפשר, שלא יהיה לי סחורה לתת, כי זה בלגן, מסעית, להביא מפה לשם, אני רוצה משהו בלי כלום, באוויר. לא היו יכולים להמציא שיטה יותר טובה מהדבר הזה של הבורסה הזאת שעשו באירופה. בסופו של דבר, הפרשה הזאת היא ישראלית לחלוטין. זה שהיא בוצעה בצרפת ונגנב כסף צרפתי, זה לא אומר דבר, מכיוון שבעצם הכסף זרם לישראל. כל התכנון הראשוני של הפשע הזה הוא בתל אביב ובהרצליה, והוא בישראל. סמי מחליט שהוא רוצה שאנחנו ננסה שנעבוד בזה, ואנחנו מזכירים דירה בתל אביב, שיהיה כמו משחד, כי אנחנו צריכים רק טלפון ומחשב. והוא מבקש, תביא לי אתה חברה עם מנהל בצרפת. אני בשלב הזה צריך לעשות שהחברה תיראה טוב כחברה שעובדת בזה של למכור אנרגיה. אז נשנים קצת את האקטיביטי של החברה, כדי שזה יהיה מה שאנחנו רוצים, ואחר כך צריך לפתוח חשבונות בנק בשביל החברה הזאת בחוץ לארץ, בהונג קונג למשל, ואז צריך לפתוח חשבון אינטרנט של הקרבון קרדיט, שזה בעצם חשבון, כמו חשבון בנק, שאומרים לך, אתה קיבלת 1,000 טון, 2,000 טון, ואתה יכול לשלוח כמה שאתה רוצה או לא. זה ממש משהו במחשב עם מספרים. חשבון שאתה יכול לקבל בו כל יום, עובדה, 50 מיליון יורו של סחורה. אז צריך לעשות את כל הדברים האלה, לפני שבכלל חושבים עליו, וזה לוקח חודשים. בהתחלה הזכרנו דירות, אחר כך קצת חדרי מלון שהיינו מחליפים. אנחנו מאוד בתקופה הזאת חיים בסוד. אף אחד לא יודע מה אנחנו עושים, אנחנו לא עושים, אנחנו לא מספרים לאף אחד. והתחלנו ככה עסקה 2. העסקה הראשונה הייתה בסוף נובמבר 2008. אז אתה שולח כאילו קרבון קרדיט במחשב, והיא אומרת כן, קניתי בטלפון, זה מוקלט. אוקיי, תודה, תתה. למחרת אתה שולח לה אינבויס, היא אומרת לי כן, שלחתי לך כסף בחשבון, ואתה רואה 140 ומשהו אלף יורו חוזר. אז אתה מתרגש. זה הרגשה של וואו, זה לא סתם. ומרוב שהם הצליחו בזה, הם נזקקו בדחיפות להמון כסף, כי כל כסף שהם השקיעו, הם הרוויחו טונות של כסף. ולכן הם התחילו לחפש כסף גדול בסביבתם. מרקו מולי זה מישהו שהוא גדל עם סמים, בן דוד, משהו רחוק קרוב, הוא כמו מגנט. הוא יודע איך להתנהג עם אנשים, הוא יודע איך להזיז דברים, לספר לבן אדם כזה ככה ולבן אדם... הרבה שקרים, בסוף בן אדם מבולבל, טוב, אני משקיע איתך 2 מיליון. Marco Mouli, c'est le cousin germain à mon neveu. Je le connais depuis qu'il a 10 ans. Il était repérable de loin, parce qu'on l'appelait Marco l'élégant déjà, et jeune, et il voulait toujours briller. Que quand il devait sortir de l'argent des sociétés, sa spécialité, Marco, c'était de monter des faux gérants et puis sortir l'argent. Il avait une relation particulière avec les banquiers et il savait faire. ואז מרקו בא לארץ בשביל להיפגש עם סמי, והוא אמר לו, אני יודע שאתה עושה ככה וככה, ויש לי משקיע, שיש לו הרבה כסף, שאשתו יש לה 500 מיליון יורו, והוא רוצה להשקיע. סמי אומר לו מי זה? אומר לו, קוראים לו ארנו מימון. ארנו מימרן הוא פלייבוי, בעל הצלחה רבה עם נשים, עשיר, בן של עשירים,
גר ברובע ה-16, שהוא רובע נובו רישים נוצץ של העיר. Arnaud Mimran a rencontré Marco Mouli et une espèce d'amitié née de fascination entre eux. Deux personnes très différentes. Arnaud Mimran, l'homme bien né des beaux quartiers, fêtard, champagne, limousine, la grande vie. Marco Mouli, le petit gars de Belleville qui, à force d'escroquerie sur à peu près tout ce qui peut exister sur la place de Paris. Et donc, on a deux fascinations réciproques qui se rencontrent, l'un apportant à l'autre ce qu'il n'a pas. Arnaud Mimran, c'est un fils à papa. Moi, je le connais depuis qu'il a l'âge de 15 ans. J'habite avenue Victor Hugo dans le 16e. Il habitait en face de chez moi. Il venait chez moi pour faire des petites parties de cartes. J'organisais. Le bon petit garçon qui était capable de flamber. Comme peut-être Samy, ça lui plaisait d'avoir ce garçon. C'est un mec qui connaît beaucoup de monde. C'est quelqu'un qui connaît le people. C'est quelqu'un à connaître. C'est pas quelqu'un aujourd'hui qui est un monstre. ארנו מימרן היה ממש אידיאלי מבחינתם. גם הם הכירו אותו ממשחקי פוקר, אבל בשלב כלשהו הוא גם אמר להם, אני מכיר את נתניהו. תראו פה, בסלולר שלי יש את המספרים של האנשים שלו. אני מכיר את ראש ממשלת ישראל באופן אישי, הוא היה אצלי בבית. אדם כזה עם הקשרים האלה, כדאי מאוד שהוא יהיה השותף שלהם. אני פגשתי פעם ראשונה ארנו מימרן כשהוא בא בשביל לראות אופרציה שלנו בישראל. ארנו קצת מסתכל על סמי, וואו, הוא גבר, ממש בוס כזה. וסמי אמר לי על ארנו מימרן, כאילו הוא אריסטוקרטיה של יהודים. כסף ישן הוא כסף מכובד של הטייקונים, כמו שאומרים בישראל. אבל באישיות, ארנו הרבה יותר מסתכל למעלה על סמי מאשר סמי על ארנו. Ils étaient trois à la tête de la filière. Samy Souyed, en quelque sorte le patron. Arnaud Mimran, qui était le financier, était celui qui a amené beaucoup de cash et d'investissement. Et c'est comme le charbon d'une locomotive. Hein. Plus on en met, plus la locomotive avance vite. Donc plus on met de l'argent, plus les bénéfices sont considérables. Et puis il y a un troisième protagoniste qui est Marco Mouli, qui était un peu le commercial de la bande, réputé pour être capable de vendre de la glace même aux Esquimaux. Bon. Et il y a la rencontre, avant la découverte du magot du CO2, de ces trois personnages qui, un peu comme dans une équipe de foot, vont faire une bonne défense, un bon milieu, une belle attaque. Cette opération, elle n'a pas duré des années. Elle a duré quelques mois en Israël pour prendre des centaines de millions d'euros. Hein. C'est pour ça qu'ils appellent ça le casse du siècle. Je sais qu'ils ont loué la villa rue Anassi. Le propriétaire était Marco Mouli. Et tout s'est passé là. Ça parlait à Ercilia que de CO2. Que de CO2, vous comprenez ce que c'était le produit à vendre. Voilà, c'était le sujet de conversation 2009. איכשהו ישראל היא המקום שבו כל החבר'ה האלה נפגשים. או כצרפתים בחופשה, או בגלל שחלק מהם עלו לישראל והם פועלים מישראל. בשיא הקנוניה, ארנו מימרן עצמו טס לישראל פעמיים שלוש. נוח להם היה לבצע את התרמית מחוץ לאיחוד האירופי. גם בישראל הם החליפו דירות בקצב מסחרר. בשלב כלשהו הם היו סוחרים משרדים ודירות לחודש, אבל בעצם הם בילו באותו מקום רק יומיים בכל פעם, כדי שאי אפשר יהיה לעלות עליהם. יש רגעים שהתחלנו לגלגל כסף, שאני מתחיל לפחד. אני לא רוצה לעבוד פה, אני לא רוצה לעבוד איפה אני חי, אני לא מרגיש טוב עם זה. ואנחנו מחליטים שהולכים למרוקו. יש הרבה לחץ על הראש שלי. אתה עושה טעות יום אחד, זה יכול להיות הרבה כסף, ומצד שני זה הרבה עבודה מהבוקר עד הערב. הזמן של השיא זה זמן שהוא זמן מאוד קצר. הזמן הזה הוא זמן של 2 חודשים, שהם בסוף אפריל-מאי 2009, עד שנסגר הבורסה. אבל בחודשיים האלה שאנחנו עובדים הכי הרבה, אנחנו עושים בערך 3 מיליון טון ביום, שבאותו זמן הטון של קרבון היא בין 15 ל-17 מיליון יורו. כל יום נשאר רווח בין 5 ל-6, לפעמים 7 מיליון ביום. אתה לא באותו זמן אומר זה ככה וככה כסף, כי זה מספרים במחשב. כשאני מוכר 100,000 טון
או כשאני מוכר 1,000,000 טון, זה בדיוק אותו עבודה, זה בדיוק אותו פעולה. Dans ce trio infernal, Marco a un rôle crucial, puisque pour pouvoir faire ce commerce illégal sur la bourse carbone, il faut avoir dans la poche un broker, c'est-à-dire quelqu'un qui peut vendre, acheter sur le marché. Et c'est Marco qui apporte cet aspect commercial. Voilà. ואז יום אחד סתם, זה היה ממש סתם. יש לנו שם איזה מישהו במשחק, מתחיל ככה להסתכל, הוא רואה שהברוקר שלח לחברה הזאת, שהיא לא שלנו, 1.5 מיליון, 2 מיליון יורו, לפני כמה ימים. רואה את הנייר של האופרציה של הבנק, וזה לא יכול להיות, כי כבר כמה חודשים, רק אנחנו צריכים להיות שם אצל ברוקר הזה, בגלל מרקו, כל העבודה שהוא עושה. אז ברגע שמראה לסמי את הניירת, וסמי ישר באותו רגע מבין, שמרקו עובד עם קבוצות אחרות בצד. הוא בגד בו, אבל הוא ידע שהוא יפגוד בו. מישהו כזה הוא כזה. אז הוא חשב כמה שעות, לבד. והוא חזר למרקו, ואמר לו, אוקיי, מעכשיו אנחנו כבר לא 50-50. מעכשיו, אני 60, אתה 40. אבל אתה משלם לארנו מימרן, רק אתה. לא אכפת לי כמה, לא אכפת לי איך, מהחלק שלך. אז הוא נותן לו בלט, אל תגנוב ממני. אתה רוצה לגנוב, לך תסתדר שם. סמי יוצא בסדר מזה, וגם מרקו מרגיש טוב עם זה. ארנו לא יודע בכלל שקרה משהו. עכשיו זה עשה מצב שארנו יכול לדעת רק מה שמרקו אומר לו. ומרקו זה בן אדם שמשפך שטויות לכל בן אדם כל הזמן. וכשמגיעה הסיטואציה שמרקו רואה שסמי הולך לקבל יותר ממנו, אז הוא רוצה לתת לארנו כמה שפחות. ארנו מימרן, חוץ מה10 מיליון שלו שהוא השקיע, הוא קיבל עוד 10 מיליון. מרקו מולי, משהו כמו 70-80 מיליון. ובסוף סמי, אני מאמין שאז היה 120 מיליון. כל הכסף היה במזומן. מרקו שם חלק בתוך הסלון שלו. סמי, אני לא יכול לדעת, והאמת, המחשבה הראשונה שלי כשזה הפסיק, אז כן. סוף סוף זה נגמר. אני כבר הייתי מאוד עייף. C'est une arnaque invisible, certains diraient géniale, qui a coûté 5 milliards d'euros aux États de l'Union européenne. L'escroquerie est liée à la taxe carbone qui permet, vous le savez, aux entreprises d'acheter et de vendre des droits à polluer. בשלב כלשהו, כאשר המזומנים כבר קורסים ואין מספיק וילות בהרצליה כדי לארח את כל הררי המזומנים האלה, חלק מחברי הקשר בישראל מחליטים להשקיע בפרויקטי נדל"ן. ואנחנו רואים לפי הרשימה שהמשטרה הצרפתית הרבה מאוד השקעות שבוצעו באילת, בתל אביב, ברעננה, אפילו בגבעתיים. בכל פעם זה כסף שנגנב מהקופה של האיחוד האירופי ושזרם כהון שחור לישראל במזוודות מלאות מזומנים, והכסף הזה תדלק בעצם את בועת הנדל"ן של ישראל באותן שנים שבהן הנדל"ן עלה פתאום באופן לא מוסבר. כשנסגר הבורסה, אז הכל הפסיק. ומגיעים בוסים מהרבה קבוצות להרצליה בדמקדיה. ופתאום רואים שיש כמה קבוצות, כי עכשיו זה כבר לא סוד. גם אם הם עבדו בחוץ לארץ, הם באים עכשיו בישראל. וזה זמן שכולם מושכים כסף שלהם. כל הקבוצות ירוויחו הרבה כסף. צריך לתת. מגיעים כל יום הרבה מאוד אנשים. יש 50 יתומים שרוצים לעשות בר מצווה בירושלים, צריך לקנות תפילין. זה בית תבשיל בצפון שיש 500 ילדים שאין מה לאכול. כל היום אתה רואה אנשים נכנסים, יוצאים בית מלון, יוצאים עם מעטפות, לפעמים יוצאים עם הרבה יותר ממה שהם חושבים. Et donc, pendant 8 mois, pendant les 8 mois pendant lesquels il y avait tous les feux rouges qui étaient allumés, pour dire, là, on est en train de se faire plumer, le gouvernement français, sous M. Sarkozy, ne prennent pas la décision de ce qui leur est pourtant recommandé, de retirer tout simplement la TVA du marché. Et c'est au bout d'un moment où, là, on n'a plus d'argent,
que la décision très simple est prise, c'est en juin 2009, de retirer la TVA. Et là, qu'est-ce qu'on découvre? Que 80% des transactions qu'il y avait sur la bourse du carbone disparaissent. Ça veut dire que 80% des transactions étaient entre des mains criminelles, étaient fictives. Donc ça veut dire que ce qu'on pensait faire pour une noble cause, lutter contre le réchauffement climatique, en réalité, on a garni les caisses du crime organisé. Comme ça, qu'en 8 mois à peine, eux 3 se font 285 millions d'euros. בן אדם שלוקח שקל בארץ מהמדינה, הוא לוקח מחייל, הוא לוקח ממיטה בבית חולים, באירופה, אבל בעיקר בצרפת. זה לא זה. למה זה לא זה? כי בצרפת החוב של המדינה, כל שנה בתקציב, הוא אלפי מיליארדי יורו. הריבית על החוב זה מאות מיליארדי יורו. רק הריבית על החוב. אז מה קורה? מוציאים בכל העולם אגרות חוב. זה בסדר, זה צרפת, זה מדינה שמשלמת, היא תמיד תשלם אגרות חוב, אז בואו נלווה לה כסף באחוז, ב2%, היום כסף לא שווה שום דבר בעולם. אז כשחסר עכשיו בסוף השנה להם עוד מיליון או עוד מיליארד או 10 מיליארד, זה רק עוד שורה שלהם בתוך המחשב. עכשיו, לגנוב זה לגנוב. אני לא רוצה להגיד כן, כן, זה טוב. אני רק מנסה להגיד מה ההבדל בהרגשה, מה ההבדל בהסתכלות. כי הם גונבים כל הזמן וזה בסדר. צריך רק להדליק טלוויזיה, לראות מה קורה עכשיו. העולם של הבנקים, העולם הפייננסי, העולם הקורפורייט של כמה גופים של חברות, של תרופות, של אנרגיה, של בנקים, של נשק, מחזיקים את כל העולם ועושים מה הם רוצים, והם זה בסדר. וכשתופסים אותם פעם אחת, אז הם משלמים 500 מיליון קנס ועוברים לדבר הבא. לא משנה אם עכשיו יש מדינה שקרסה, או אם יש 5,000 אנשים שקיבלו סרטן, או שעכשיו כולם איבדו את הפנסיה, זה העולם. חזקים ו... Il y a une question qui reste en suspens, qui est comment est-ce possible qu'un tel fiasco ait eu lieu? Est-ce qu'on est confronté à une forme d'arrogance des institutions administratives, mêlée à une immense incompétence? Ou est-ce que les gens du crime organisé avaient des insiders dans la place, au sein de l'État français, au sein de la Commission européenne? Quelle est la réponse de l'État face à ce qui est, au minimum, un fiasco historique? Historique. C'est silence. C'est la gêne absolue. C'est à ce point honteux pour l'État français que le ministère des Finances français n'a même pas calculé combien il a perdu dans cette escroquerie. La seule autorité qui en France a calculé, c'est ce qu'on appelle la Cour des comptes, et c'est elle qui offre l'hypothèse la plus basse, qui est 1,7 milliard d'euros. Et au maximum, selon des estimations de sources internes à l'État français, jusqu'à 3 milliards d'euros. הבעיה פה בקרבון זה שאנחנו מדברים על משהו שהוא לא קיים. אנחנו מדברים על קרדיט שנותן לך זכות לזהם אוויר. אין פה בן אדם בסוף פרטי שקונה משהו שהוא משלם על זה את המע"מ. השאלה הכי גדולה פה זה איך כל האנשים החכמים בבורסה, באירופה, בצרפת, כל הדיפלומטים, כל האנשי מדינה, מה שאני אומר עכשיו, הם לא יודעים? הם יודעים? אז למה הם שמים מע"מ על משהו שלא אמור להיות בו מע"מ? דבר אחד היום כן יוצא, זה שכל הבנקים ידעו, על כל הבנקים הגדולים, מדויטשה בנק, לסוסייטה ג'נרל, ל-BNP, לכולם היה דסקים בלונדון ובכל מקום. היה די פשוט. תשלח מסמך של חברה, תשלח חשבון בנק, תשלח זה. אין בעיה, עובדים איתך. ופתאום אתה שולח להם 3 מיליון, 5 מיליון, 10 מיליון כל יום, זה נורמלי, אין בעיה. רק תביא לי מחיר טוב. Sami Souyad avait une particularité, c'est qu'il avait une défiance absolue dans les banques, qu'il ne mettait pas un copec sur un compte en banque. Comme ça qu'un Sami Souyad qui se retrouve à la tête d'une fortune absolument monstrueuse en Israël se retrouve à planquer
des sommes en cash, en espèces considérables, avec tout un tas de légendes, de l'argent qui aurait été caché derrière des murs, sous des planchers, que des appartements ont été loués simplement pour cacher de l'argent. Tous les jours qu'il avait des gens qui venaient le démarcher pour qu'ils investissent dans des affaires, mais intéressantes, mais cachères. Il était passé du côté notable, entre guillemets. Vous voyez, ça veut dire qu'il avait de l'argent pour penser à autre chose et puis assurer la pérennité pour ses enfants et sa femme, quoi. Pour lui, c'était une victoire, mais des fois, il prenait conscience. C'est plus une punition, l'argent, qu'une bénédiction. Moi, en tant qu'être humain normal, je me dis, mais si j'ai le 10e de cette somme où je peux la cacher, c'est pas possible de dormir. אני חושב שהרגע שארנו מימרן מבין שהוא קיבל הכי פחות בדבר הזה, זה פלוס מינוס בתקופה הזאת. בא מישהו בתור משקיע נאמבר 1, יחיד, שם הרבה כסף, 10 מיליון, בריזיקה גבוה. עובר חצי שנה, אומרים לו, שמת 10 מיליון, קח חזרה כסף שלך, פלוס 10 מיליון. עשית 100% פרופיט. הרבה אנשים אומרים, וואו, זה טוב, אבל אם אתה אחר כך שומע ששתי השותפים שלך, שהם לא שמו כסף, אחד הרוויח 70 או 80 מיליון, ואחד 100 או 120 מיליון, כל בן אדם בעולם כועס או עצבני או עושה סקנדל. בא ואומר, מה קרה פה? ארנו מימרן לא בא פעם אחת להגיד לסמי, איך יכול להיות שאתה הרווחת ככה וככה, מרקו ככה וככה, ואני רק 10? הוא לא אמר אף פעם שום מילה. אנחנו יוצאים להפסקה אחרונה, ואחריה... Et il est décidé, au sein du groupe, de monter une sorte de chantier, comme on dit, autour de Sami Souyed, parce que, notamment Arnaud Mimran, a le sentiment que, contrairement notamment à Sami Souyed, il n'a pas touché assez dans le CO2. Mon frère, il a été aveuglé. Je peux plus lui poser la question comment il a pu plonger sur une énormité, mais il a plongé. התוכנית משודרת בחסות. דירה לדוגמה בפלס דיור מוגן מודיעין. פלס מודיעין, מקבוצת עזריאלי. מזגן אקסטרה פאוור עם וי-פיי של הייר. קוראים לזה ביו וזה הולך לשנות את... מה זאת אומרת? זה הדור החדש. זה שידור מטורף לעומת מה שיש. יש כאן טכנולוגיות חכמות מאוד. יש לו מארז קשיח שמגן עליו. חיכיתי לזה המון זמן. הגיע הזמן להשתדרג. מ-1 ביוני 2017 מונפקים רק תעודות זהות ודרכונים ביומטריים חכמים המגינים על זהותנו. אחד מכל 3 הרוגים בכביש הוא הולך רגל. אילו היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. ב-13 ביוני 2017, י"ט בסיוון, כולנו משתתפים בתרגיל רעידת אדמה. בשעה 10:05 בבוקר נתרגל התנהגות נכונה בעת רעידת אדמה, ונוודא שאנחנו מוכנים. אחד מכל 3 הרוגים בכביש הוא הולך רגל. אילו היינו מתייחסים אל כל הולך רגל כאל בן משפחה, זה לא היה קורה. המנטור שהכי הייתם רוצים שיסתובב אליכם, שלומי שבת. שלומי, מה קורה? הכיסא לא מסתובב? לא, זה לא הפורמט פה. שלומי שבת. קרבול קריוקי, שישי אחרי הדינוזאורים. הלילה במועדון תרבות, 3 הגברים ההורסים האלה, אורי גבריאל, אנריקו מסיאס והנכד סיימון. נהיה גם בפסטיבל קולנוע דרום ועוד מלא תרבות הלילה ב-11. הבעיה שלכם היא לא איתי, אלא
ל500,000 איש שיראו אתכם בבית, ויראו כמה כולנו טמבלים. אוהב את המשפט הזה, אני ארשום אותו. חמישי במרדף, זה רק ספורט. כמו שזר, אגרוף, דום. נכון. האם העיתונאי רון קופמן יצליח להיכנס לנעליים הגדולות של הצ'ייסר? עצרו את השעון. המרדף, ספיישל ספורט, חמישי אחרי חדשות הערב. כאן בהרצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. מי אתה? אתה הגיבור שמוכן לסבול אינסוף הצקות רק בשביל לשמוע עוד קצת אקטואליה? מי את? את זו שעדיין זוכרת איך לעשות לו מחווה רומנטית. אברהם, 8. נותנים חדשות. כן, אמרתי לה. אבל עכשיו אני סוף סוף מבינה את הגלגול. מי את? את זו שרק גילתה את עולם הפודקאסטים ופשוט חייבת לשתף ולשתף ולשתף. ומי אתה? אתה זה שמת על זה שאפשר להתפלל מהנייד, אבל רוצה למות כשקופץ הסרטון מהפיד. שוקרן. ואתה, מי אתה? זה שבבית שלי מה עושה כבוד לפריד אל-אטרש, אבל כשאתה לבד באוטו... איתי אתה מתרחק ממנו, מתפוגע. תהיו מי שתהיו. כאן יש מקום לכולם. בדיגיטל, ברדיו, בטלוויזיה. כאן, תאגיד השידור הישראלי. Une fois qu'ils ont fait leur coup du siècle, là c'était la grande vie. Les avions privés, les hôtels particuliers, les sorties à tuer à toi aux quatre coins du monde. Samy, Marco, Arnaud, c'est les rois du pétrole qui vont sur la côte. Arnaud Mimran a une très très belle villa à Saint-Tropez. Les bateaux, en 2 secondes, il réserve le plus haut bateau. Il lui en a mis plein la tête à mon frère Samy. Il lui a montré Mont Émerveille. Il lui a montré les plus belles choses qu'il y avait sur ce monde, ce matériel. Il a appuyé sur la sensibilité de mon frère. Ça veut dire que demain, si tu rends officiel ton argent, et par des combines, tu vas devenir comme moi. הם טסו, ארנו מימרן, מרקו מולי, סמי סויד, בלאס וגאס, כמה ימים, ארנו ארגן ג'ט פרטי, וכשאחר כך ארנו מספר שסמי הפסיד בזמן זה יותר מ$2 מיליון. זה מדליק הזקה מהר. מה? סמי לא יכול לשחק $2.5 מיליון. זה לא יכול להיות. Il joue des grosses sommes aux courses, mais c'est un détail par rapport à ce qu'il a pris. Vous comprenez ce que je veux dire? Mais quand vous entendez dans l'après-midi, il a perdu 60 ou 80 000 euros, c'est pas dans le caractère de Samy. Et il est décidé, au sein du groupe, de monter une sorte de chantier, comme on dit, autour de Samy Souyed, parce que, notamment Arnaud Mimran, a le sentiment que, contrairement notamment à Samy Souyed, il n'a pas touché assez dans le CO2. אז באוגוסט 2010, סמי מספר לי, ומספר לעוד אנשים, שהוא נכנס בעסקה מאוד גדולה עם ארנו מימרן. Mimran promet à Souyed de lui prendre une grande partie de son argent, de l'investir en bourse. Alors on parle de 40, 50, 60 millions d'euros, avec un retour sur investissement important. Et en plus, ça va permettre de blanchir l'argent du CO2. Mon frère, il a été aveuglé. Je ne peux plus lui poser la question comment il a pu plonger sur une énormité, mais il a plongé. סמי אמר, ימים לפני שהוא נהרג, אם הוא גנב לי את הכסף שלי, הוא גנב לי חצי מהכסף שלי. אבל אני לא חושב שהוא הגיע לזמן שהוא אומר, אני לא מקבל את הכסף שלי בחזרה. הוא מת לפני. הוא מת לפני. Moi, ce que je sais, c'est qu'il n'a pas une belle vie du tout. Il avait une maison à Herzliya avec piscine. Mais ma mère qui me raconte aussi qu'il fumait toujours son hashish et il regardait les courses, c'était sa seule passion. Il n'était pas gai du tout. והוא תמיד היה אומר לי, אני כבר קברתי 3 אחים ואחות. העולם הזה הוא כל כך לא יפה. האנשים הם כל כך מגעילים.
אז אני רק מקווה שיתנו לי 3-4 שנים כדי להכין הבן שלי הגדול בשביל החיים האלה. אחר כך אני משאיר לכם את כל העולם הזה. לא אכפת לי. Et au mois de septembre 2010, Sami Souyed a prévu de faire un aller-retour dans la journée entre Israël et Paris pour une seule raison, voir Arnaud Mimran et lui dire « Maintenant, ça suffit, je veux mon argent ». Alors, ce jour-là, j'avais un pressentiment, j'étais pas bien, donc je suis rentré à la maison, et ma femme, elle me réveille, et elle me dit « Descends, descends ». Et là, je descends. Et puis, j'ouvre la porte, et Joël, je le vois en face de moi, mais je suis entre le sommeil et la réalité, vous voyez. Et il me dit, ils ont assassiné Sami. Et là, alors là, en quelques minutes, j'ai eu le corps qu'il était en feu. Avec le ciel, le monstre aux yeux verts, synonyme de la jalousie, taxe l'eau du Sahel, juste pour remplir son jacuzzi. Et c'est comme ça que ça fonctionne. Dans ce monde de tâches, les gens les plus lâches jettent la pierre et ensuite ils se cachent. C'est comme ordonné, coordonné, Dieu ordonne de pardonner. J'ai pardonné, donné de l'amour que l'on ne m'a pas donné. תודה לעמנואל אלבז פלפס על התחקיר. עכשיו התגובות. עורך דינו של מרקו מולי סירב להגיב לפנייתנו. פנינו גם לעורך דינו של ארנו מימרן, אבל תגובתו לא התקבלה. L'affaire dite du CO2 est la plus grande escroquerie que le pays ait jamais connue de son histoire. Et de cette situation, coulait le sang. C'est pas possible que Sami, il parte 2 jours avant la fête de Yom Kippour, s'il n'y a pas une urgence extrême. Arnaud arrive, au moment où il tend la bague, un commando en scooter, il tire plusieurs balles sur Sami Souyed qui meurt. L'intégralité des pistes n'ont pas été explorées. On ne sait rien. C'est là où on a quasiment une dimension hollywoodienne, c'est que la bague, c'est une tête de mort en diamant. המשפחה החלו לחשוד שארנו מימרן קשור ברצח הזה. מסביב השם שלו יש לפחות 4 מקרים של רצח. Je fais cette interview parce que je veux que la vérité éclate. Il y a une série de meurtres non élucidés. Il y a eu à Paris au moins 4, voire 5 assassinats. La phrase de Arnaud était je vais t'enterrer vivante et toi, Claude, je vais te tuer. אני לא יודע כמה פעמים תקעו בו סכינים, אבל הרגו אותו כמו חיה. Il n'est mis en cause formellement par la justice et la police dans aucune affaire d'assassinat. La menace d'être assassiné dans cette affaire, elle est permanente, pour tout le monde. Ça ne veut pas dire que Mimran est le commanditaire de tous ces assassinats. Mais les gens ont peur. C'est un fait. Si je tue quelqu'un et qu'on m'accuse, je ne peux pas tuer une 2e personne autour de moi, ni une 3e. Les meurtres, on peut m'en mettre 20, hein. C'est facile hein, après. Qu'est-ce que j'ai à voir? עד כאן המשדר המיוחד שלנו להערב מפריז. אנחנו נשוב וניפגש בשבוע הבא. המשך צפייה מהנה.